פרק ב' בספר דניאל מתחיל לדבר בעברית. בשנת 2 למלכות נבוכדנצר חלם נבוכדנצר חלום. מזכיר לנו את החלומות של פרעה שאנחנו מכירים, פרעה יוסף פותר חלומות, אבל הוא מספר פה סיפור חדש, סיפור שנבוכדנצר חולם חלום, אבל לא זוכר גם את החלום בעצמו. מספר בעצם, מבקש לפתור לו לא את החלום, לא רק לפתור את החלום שהוא יספר אותו, אלא מבקש לספר לו את החלום ואת הפתרון. הדבר הזה, כמו שמגדיר דניאל אחר כך, כשהוא מספר לנבוכדנצר, אין אדם מתחת השמיים שיכול להגיד כזה דבר. אין אדם שיכול לומר מה החלום ומה הפתרון. ודניאל, בשביל למצוא את הדבר הזה, באמת עמד מול סכנת מוות. בעצם המלך נבוכדנצר ציווה להרוג את כל החכמים, כל החרטומים, כל האנשים, בגלל שהם לא יודעים לספר לו מה החלום ומה הפתרון. אבל דניאל התפלל לקדוש ברוך הוא, והצליח באמת לראות את החלום ואת הפתרון. זה היה בעצם הנקודה שמספרים אותה באריכות, בארמית, מספרים מה קרה, איך דניאל הגיע בעצם לפתור את הדבר הזה, וכאן הוא מספר את הסיפור. כשהוא מספר את הסיפור, זה סיפור ארוך, איך המלך רואה חזה הוות, והיה שם צלם גדול, והצלם רב, הראש של הצלם הזה היה מזהב, והחזה והזרועות היו מכסף, המעיים והירחתיים מנחושת, והשוקיים והרגליים מברזל, ובסוף היה גם חרס. זה התיאור בעצם שראה נבוכדנצר בחלום, ואומר לו דניאל, זה מה שאתה ראית, ואתה ראית בעצם הפתרון לדבר שאתה ראית, זה המלכויות. המלכויות, מלכות אחת, מלכות שנייה, מלכות אתה הוא ראש הזהב, אתה מתחיל, אתה הדבר הראשון, ואחריך באות מלכויות נוספות, מלכות כסף ומלכות נחושת, עד שבסוף יש שתי מלכויות שמתפצלות, מלכות אחת, מלכות הדרום ומלכות הצפון. מהם בסופו של דבר הרגליים ונמצאות, והמלכות הזאת בסוף היא לא עומדת. בעצם המלכות נופלת ויקום מלך חדש. נבוכדנצר כל כך התפעל מהפתרון שנתן דניאל. בעצם הוא נזכר, ותתפעם רוחו בהתחלה, והוא נזכר שזה באמת היה החלום שלו. וממילא ברור לו שהפתרון הוא פתרון אמיתי, שהוא דניאל סגד, מנחה וניחוחין, אמר לנסח עליה. הוא ממש, הוא ראה בו אלוהים. אתה בעצמך, איזה יופי שאתה מצליח לפתור. והמלך אומר לדניאל, מי יכול באמת לגלות את הדבר הזה? ודניאל בעצם מעלה פה את כבוד השם, כמו שאמר יוסף, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה. כלומר, יש פה איזה פתרון אלוקי. אז מה שקורה פה עכשיו, שדניאל מצליח לגלות שיש אלוקים. הנה באמת חלום ופתרון אלוקיים.